מדי פעם שואלים אותי, אתה אמרת שאמרתי תודה ונושעתי. אתה אמרת שאנשים אומרים תודה נושעים. ויש כמה שאומרים לי, אנחנו אמרנו תודה והם לא נושעו. למה? למה לא נושעו? אז אומר לכם, דיבור ירצון שיחקק בלב שלכם, אמן ירצון. דיבור מהרבי מקום מרנה. הרבי מקום מרנה כותב, כשאדם יש לו צרה והוא מאמין שהשם עמו והכל חסד, כל מה שקורה איתו זה חסד, נמשכים עליו חסדים גמורים בלי תפילה. זאת אומרת, עדיין אמונה לבד בלי תפילה ממשיך על עצמו חסדים גמורים. עדיין ריבוי תפילה בלי האמונה הזאת שהשם עמו והכל חסד, הוא רק ממתיק דינים, אבל לא, הוא לא ממשיך עצמו את החסדים הגמורים. אז כבר הסבר טוב מאוד, הסבר מדויק. כל אחד, כל צרה שלו תהיה, אחד אלו ילדים, אחד אלו זיווג, אחד חולה, אחד אלו פנסה, אחד אשתו מרביצה לו, זה לא מצחיק. באים אליי, לי באים אליי בשקבת קהל, סיפורים שמלוא כוחו של אמונה אי אפשר לא להישבר, לשמוע סיפורים שאנשים סובלים, סבל נורא בעולם הזה, סבל בלי תואר בלי שואר. כי כל מה שאדם נמשכים לו צרות, ואנשים אומרים לי שהצרות רק רודפות אחריהם. למה? כי ברגע שהוא לא חי באמונה, הצרות רק ירדפו אחריו. וברגע שהוא יחיה באמונה, נמשכים עליו חסדים גמורים, יהיה לו ישועה בשלמות. אין, או האמונה או גיהנום. כל צער שיש לאדם בעולם הזה, כל צער, כל לא משנה מה, זה סיבה ישירה של חוסר אמונה של הבן אדם. כי האדם בא לעולם הזה בשביל לזכות לאמונה שלמה, לדעת את השם. כל אחד יודע שמה, אם בתור אבא, בתור אמא, מה היית רוצה? רק להיטיב לילדים שלך. ואם אתה נותן סתירה לילד, זה כואב לך יותר מה שכואב לילד. רק אין לך ברירה לפעמים, אתה חייב לתת לו את הסתירה. אז אדם צריך לדעת, לדבר עם אבא שבשמיים, עם שכל. הרי אתה אבא טוב. הרי אתה אוהב אותי יותר מה שאני אוהב את עצמי. הרי אתה רוצה את טובתי יותר מה שאני רוצה את הטובה שלי. הרי אתה רוצה שאני אתחתן יותר מה שאני רוצה להתחתן. הרי אתה רוצה שיהיה לי ילדים יותר מה שאני רוצה שיהיה לי ילדים. הרי אתה רוצה שאני בריא יותר מה שאני רוצה. ועל זה הדרך כל הדבר לדבר עם בורא עולם. ודאי שהכל זה חסד. הרי כולך רחמים. להאמין בבורא עולם. להאמין שהשם כולו טוב, כולו טוב. כולו רחמים. כולו חסד. אז ממנו לא יוצא שום רע בעולם. שום רע לא יוצא ממנו. כשאדם יצא בצרה, והוא יודע שהשם עמו והכל חסד, המשך עליו חסדים גמורים בלי תפילה. כשאדם לא ידע את הידיעה הזאת, אין לו אמונה הזאת, הוא צריך להרבות בתפילה ורק מעתיק את הדינים. הוא לא יכול להמשיך שום ישועה. רק עד האמונה הזאת. כשאדם יודע, השם איתי, השם איתי, והכל חסד. הכל חסד. כל דבר לזכור, השם איתי והכל חסד.